שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון הזה. היום אני כאן במיינקראפט, אבל זה סרטון רק ל5 דקות. טוב. ואני מקווה שאתם תאהבו את הערוץ שלי, אפילו תמותו עליו, זה מה שאני מקווה. וזה הפרק הראשון לערוץ. טוב, נכנסנו לעולם של מיינקראפט. אני מקווה שאתם תאהבו את הערוץ שלי מאוד מאוד, ואני אגיד לכם מה הנושאים של הערוץ. גיימינג, פרודיות של סרטים, שאני אעשה בכל מקרה, כל הדברים המגניבים, כל מה שאתם רוצים. תרשמו לי בתגובות כל מה שאתם רוצים שאני אעשה עליו פרק, ויכול להיות שאני אעשה עליו פרק, אבל רק שתדעו לכם, זה רק תחילת הערוץ, אז אני לא יכול לעשות הכל. אז תבקשו ממני משהו שאני כן יכול לעשות, ואני אעשה אותו. מצטער אם אני לא אוכל לעשות משהו שאתם רוצים. אוי, למה אופסידיה? טוב, זה מיינקראפט יצירתי. טוב, אני אקח חול נשמות. חול, באנגלית. חול, הנה חול נשמות, חול נשמה. כן. ואני אלך לבלוקים לקישוט. וואי, ראש דרקון, ראש של אנדר דרגון. ראש ווידר. אתם מבינים עכשיו למה אני חותר, נכון? ורק שתדעו לכם, אני על יצירתי, רק בגלל שזה הפרק הראשון לערוץ, שהוא יהיה בערך 5-10 דקות, אפילו פחות. עכשיו תסתכלו איך הדבר הזה עושה כאוס. עכשיו בואו נעשה מתח, נשים לו מיליוני דברים. What the fuck? טוב, נשים לו מיליוני דברים. מה הוא הכי שונא? לא סוס, מה? כבשה, ארנב, דוב קוטב, חזיר, אוצלות, פרד, שומר, שים לו שומר. תאכל את זה, חמוד. אתם לא יכולים לראות בו. טוב, לא יש לקחת. מה יכול לעוף? וקס. וואי. טוב, זה עומד לקרוע לו את התחת. ואני מקווה שאתם אוהבים את הפרק ואת הסרטון. תיתנו לי לייק, זה מאוד יעזור. כל החברים שלי, מהכיתה, עידו, עמית, כל החברים מהכיתה, אני מקווה שתיתנו לי לייק ותעשו סאב, תהיו רשומים לערוץ, ואני מאוד מקווה, תנו לי לייק וזה מאוד יעזור לערוץ שמתחיל להיות ערוץ. טוב, בינתיים בואו נסתכל על הקרב. זה קורה הוא. שומר זה לא טוב, מאפן. וגם במהלך הסדרה, אל תחשבו שאני לבד פה. אני עושה סרטונים עם כל מיני חברים. ואם תבקשו, אני אפילו אכבד את הבקשות שלכם ויעשה כל מיני משחקים שאתם אוהבים. אם כבר אמרתי את זה. טוב, בואו נראה את הקרב, אני מקווה שתאהבו את הערוץ. סוס מומיה.
למה? טוב, אני מקווה שאתם אוהבים אש, בגלל שעכשיו עומד להישרף פה משהו גדול. טוב, הלאה. ביי ביי כפר חמוד. חמוד. חמוד זה לא המילה. שיט, לגים. לגים. שיט, יש לי לגים. אני מקווה שזה לא ישפיע על הסרטון. אם יש לי לגים. אני רק ביצירתי. אבל אני אעשה הישרדות. מתי שתרצו. אני אעשה מיינקראפט הישרדות. וזה לא המשחק היחיד. אני אעשה הרבה משחקים, כמו נגיד קלאש רויאל. כל מיני. טוב, ביי ביי אנשים. ביי.